על ראש הברוש שבחצר, שמחה והמולה. שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה. העפרונית הסולנית נקטה את הגרון, שאיבה כנף, שקפה מקור, וגם פצחה ברון, ציף ציף, שריק שרק, בלבי בלבי בלבד, דללה, וכל מי ששמע אמר, אך, איזו מקהלה. פתאום הפסיק את השירה הפשוש אחד זעיר. אם אין מילים ואין תווים, הוא לא מוכן לשיר. אנחנו לא רוצים מילים, רגזו הבולבולים. אנחנו גם ללא מילים נורא מתבלבלים. הסוף, האופרטה היפה, לא באה עד סופה. מחר יצפצפו קונצרט על עץ הצפצפה. בחזרה למקהלה עליזה, הפזמונאית לאה נאור, מספרת לאבי משה סגל על השיר האהוב ברקע הברוש המקורי. צולם ברחוב העצמאות 51 בהרצליה, ולאחר מכן בביתם של לאה מרדכי נאור ברחוב אבטליון 1 בהרצליה, ביום חמישי, 23 במרץ 2023. צילמה ותערוך ליאל זטלאוי, ריאן אבי משה סגל. בוקר טוב לך, לאה נאור יקרה. ובוקר אור לברוש בין ה-90 פלוס. וידוי קטן, אחד מכמה, לא הרבה, שירים שאני מוצא את עצמי מפזם לעצמי ברגעים של מצב רוח מרומם, רגעים יפים של אדם עם עצמו. הוא שירך מקהלה עליזה. אני שמחה לשמוע. כן, זה אחד זה פלייליסט הפנימי. אולי בהשפעת התוכנית של שרה דורון, זיכרונה לברכה, בגלי צהל, בשבת בבוקר, בשנות ילדותי, וזה אך טבעי שכמי שצפה, עוד זכה לצפות לעבר הברוש מחלון המטבח שלכם לפני שנים, התעניין בשלמה. אבל התעניין בשלמה. ואני רוצה לשאול אותך, לאה, כמה שאלות. אני אשמח לענות אם אני יודעת את התשובות, לא תמיד יודעים. יש לי הרגשה שאת יודעת, יש לי הרגשה, יש לי מידע פנימי. זו הייתה החצר שבה נמצא הברוש בחזית היום, ברחוב העצמאות 51 בהרצליה, זו הייתה חצר ילדותך, שם גדלת? כן, היה לנו צריף בקצה החצר, החצר הייתה דונם, היו שם הרבה מאוד עצי פרי, גינת ירקות, רפת ובפרה אחת בילדותי, חגית, לול עם הרבה תרנגולות ואפרוחים וזה, ושורת ברושים בחצר שמנו נשאר ברוש אחד. שורת ברושים בקצה החצר. זאת אומרת, התפקיד המקורי זה היה בעצם שורת ברושים של קצה פרדס, שתוחמת פרדס. בדיוק, מעבר לכביש היה פרדס, וזאת הייתה שורת הברושים שהגנה עליו מפני הרוח. מדוע הרחוב הזה כונה רחוב המיליונרים? זה לא הרחוב כונה רחוב המיליונרים, אתה טועה לגמרי. וואו, בין רחוב הגליל ובין רחוב יבנאלי היו שתי שורות של צריפים, בתים עם רשתות, עם רפתות ולולים וחצרות, כולנו, היה לנו משק עזר. בין הבתים היה שביל. חתך את החצרות, וזה היה שכונת המיליונרים. השביל הקטן, שביל אפר שהלך בתוך, בין החצרות, זה היה שכונת המיליונרים. עכשיו הוא לא קיים יותר. גם קראו לה שכונת המיליונרים, כי הצריפים היו דולפים ומסכנים, ומי שבא היה אומר, פוך, כאן איזה מיליונרים גרים כאן. זה מין ככה בסגין הור, זה מין... בסגין נאור. כן, בסגין נאור. והיה גם ואדי? מה שעכשיו רחוב העצמאות היה ואדי שוצף בחורף. אנחנו היינו נהנים מהוואדי הזה משתי סיבות. קודם כל, לפעמים הוא היה מציף את כל השטחים והוא היה בלתי אוויר ואי אפשר היה להגיע לבית הספר. זה היה הנאה הכי גדולה. אוי, זה הכיף הכי גדול. הכיף הכי גדול. כשהוא היה בתחומו, והיו שוטפים בו מים, אנחנו הילדים היינו זורקים מקל ורצים להשיג אותו עם רצים על גדות הוואדי להשיג אותו. אף פעם לא השגנו, המקל תמיד השיג.
והיום אין יותר ואדי. השצף היה גדול. אין יותר ואדי. היום יש שם צינור גדול שאוסף את המים, אין ואדי. יש רחוב העצמאות, ומה שזורם שם זה תנועה. אתם, לאה ומרדכי נאור, ושלושת ילדיכם, גרתם בבית ישן, שאני זוכר אותו היטב, בחצר שמשקיפה על הבראש. הייתי כן, שם. במקום הצריף, כשקצת גדלנו, אבא שלי הטוב אמר, אני אסוף את כל הילדים שלי, אני אבנה בית שלוש קומות, וכל הילדים שלי יבואו לגור בבית הזה. אנחנו באנו לגור בקומה התחתונה, גם עזרנו לאבא לבנות את הבית מבחינה כספית. בקומה השלישית גר אחי, והקומה השנייה הייתה שייכת לאבי ולאמי, והם הזכירו, הם לא רצו לבוא לגור, כי זה היה גדול מדי בשבילם. הם אהבו את הבית הקטן הישן שלהם במקום אחר, והם הזכירו אותו. אז זה היה בית של שלוש קומות. בית משפחתי כזה נחמד. חמולתי אפילו. חמולתי אפילו. זאת אומרת, הילדים שהיו באים בבית ספר, אם בבית אחד לא היה, אמא ואבא היו חסרים, היו הולכים לבית השני. זה היה בסדר גמור. ובשנת 2008 פיניתם והחצר הזו והבית והחצר נהרסו, למעשה. כן. זה היה בגלל שאחי הבכור היה במצב לא טוב ורצה לעבור לדיור מוגן. ואז אנחנו כולנו נאלצנו למכור שיהיה לו כסף, כן. מי היו ההורים שלך? שבעצם הכל בזכותם. מה היו שמותיהם? מאיפה הם הגיעו? במה הם עסקו? איך נוצרה החצר הזו בעצם? כן. נתחיל עם אבא שלי, זה סיפור. אבא שלי קראו לו נוח משקובסקי, כשהוא היה בן 18 בערך. אבא שלו, שהיה רב, תפס אותו מעשן סיגרה, נתן לו סטירת לחי, ואז הוא קצת ברח מהבית, גנב קצת, ברח מהבית. בגיל 20 ומשהו הוא עלה לארץ בדרך לא דרך, זאת אומרת לא היה לו כרטיסים, הוא ניסה לרדת ביפו, לא, זרקו אותו לאונייה, הוא ניסה לרדת בחיפה, זרקו אותו מהאונייה, הוא ירד בלבנון. ומשם הוא גנב את הגבול, היה שם איזה סידור, הוא גנב את הגבול, הגיע לארץ. הוא היה בקבוצה בפתח תקווה, ואחר כך איכשהו הוא הגיע לאקו ועבד אצל איזה קרוב רחוק שלו בבית חרושת לגפרורים, אבל בפתח תקווה הוא הכיר את אמא שלי. אמא שלי היא נולדה בבלרוסיה. במזלה הטוב, היא הייתה בת של חקלאים והיא קיבלה אפילו סרטיפיקט לארץ. היא הייתה עם חברה שלה. הם עלו לארץ כדי לעבוד את האדמה. הם היו חקלאים ברוסיה והיא רצתה לעבוד את האדמה. והיא הגיעה לאותה קבוצה שאבי היה, קבוצת הפועל המזרחי, בפתח תקווה. היא הגיעה ב-1925, אבא שלי הגיע ב-1924. הם נפגשו שם. היה משבר גדול ב-26, לא הייתה עבודה, ושניהם ביחד, שהם היו כבר חברים פחות או יותר, נסעו לאקו לעבוד אצל קרוב בבית חרושת לגפרורים, הוא בעד 9 גרוש ליום, והיא בעד 8 גרוש ליום, שם הם התחתנו, ושם נולדו אחי ואחותי. היו פרעות באקו, הם נאלצו לברוח, הם ברחו לחיפה, בסוף חבר שלהם, שהיה שכן שלהם וחבר בנפש שהם עבדו יחד באקו, גרו יחד באקו בדירה משותפת, כתב לו מכתב שהוא קנה מגרש בהרצליה וחצי מגרש הוא ייתן לו אם הוא יבוא יגור בהרצליה, והם רצו לעלות לרשפון. זה סיפור ארוך, אני אספר את כל הסיפור הזה. זה סיפור מעניין. כן. הם רצו לעלות לרשפון, להיות מושבניקים ולאבד את האדמה. בינתיים הם גרו באיזה צריף בהרצליה, הם שכרו צריף. דיירים. דיירים. בעלת הצריף, אישה מקסימה,
אמרה לאמא שלי, את חקלאית, למה שלא תקני לך פרה, תשימי אותה אצלי ברפת ותהיה לך פרנסה. קנו פרה, גידלו, אחרי כמה שנים רשפון הייתה מוכנה לקבל אותם. הם באו רשפון עם שלוש פרות, עם חשק לעבוד. אבא לא כל כך ידע לעבוד, אבל אמא עבדה. אז אבא שלי היה חבר בחבורת הזיף-זיף שהביאו אבנים וזה, והיה פועל ועשה כל מיני דברים. ומתברר ברשפון, סיפרה לי אמא שלי, התברר לה שיש עזרה הדדית, אבל העזרה הדדית היא חד צדדית, תמיד היא עוזרת לאחרים. ואיכשהו הם הלכו והתרוששו, מכרו פרה אחת, מכרו פרה שנייה, ואמא שלי אמרה, עם הפרה האחרונה אני בורחת בחזרה להרצליה. שיהיה משהו. שיהיה משהו. חזרו להרצליה, לצריף, ו... אני נולדתי בהרצליה לפני שהם נסעו, וכשחזרנו מרשפון הייתי בת שנתיים או שלוש. אז הספקת גם קצת רשפון. הספקתי גם את זה וגם את זה וגם את זה. אבא שלי המשיך עם הגמלים, וזיף זיף וחול לבניין, לבניינים שבונים בהרצליה. מה, השיירות האלה לא רחוף הים? משהו כזה, כן. עד שגנבו את הגמלים. זה גם כן סיפור, הכל מסופר. אגב, זה נהדר, לאה, תשתדי, זה פשוט סיפור נהדר, אני יושבת עם זה. אני עוד זוכרת שהיו לי הגמלים, אני ואחותי היינו עומדים על יד בוואדי, בזה שהוואדי היינו רואים אותו בא מרחוק, רצים, והם מרכיב אותנו על הגמל הראשון, והיינו מגיעים על החצר בשמחה גדולה, אבל גנבו לו את הגמלים. איכשהו הוא נסע עם שוטר מרצליה לעזה ומצא גמל אחד, ומחר אותו כדי לשלם את החוב שהיה לו על קניית הגמלים שהוא לא נגמר. ואז, רגע, רציתי להגיד, בזמן הזה שהוא היה מביא את הזיף-זיף, הוא היה בחבורת הזיף-זיף, החבורה הייתה מוקש ואבא שלי נפצע מאוד קשה. ואז גנבו לו את הגמלים, והוא מכר אותה כי הוא היה כבר פצוע ולא יכול היה, אבל הם שילמו את החוב על הגמלים. איזה תלאות נוראות. תלאות. כל השיניים נפלו לו, הוא כבר היה חלש והיה חולה והיה צעיר אבל. אז הוא קנה לו חנות, והיה לו חנות. הוא עבד בצרכניה, קודם הוא עבד בצרכניה, אחר כך היה לו חנות דגים. וגם כן, אמא המסכנה שלי שהיה לה פרה ולול וארבעה ילדים וגינה וכל זה, עבדה גם בחנות. היא הייתה ממש עבדה קשה. זה אנשי עמל. אנשי עמל ויגע. אני זוכרת מאוחר יותר שכבר הייתי בקיבוץ, ובאתי לאמא וסיפרתי לה איזה עקרונות נהדרים יש אצלנו. יש בקיבוץ, יש שני ילדים, ובשני הילדים האלה יש לנו עיקרון שהם יהיו בבית ילדים. אז יש להם מטפלת ליום, מטפלת לערב, אישה, אנחנו היינו מחליפות לילה, הכביסה הייתה הולכת לכביסה, הכל בגלל העיקרון, כמה עבדו בילדים. אז היא אמרה לי, וזה בנחל עוז. זה היה בנחל עוז. אז מה היא אמרה? היא אמרה, להעלה שלי, הקיבוץ שלכם לא יחזיק מעמד. לי היו ארבעה ילדים, רפת ולול וחנות. וואו. היא צדקה. הקיבוץ קרס. ואיזו מין חצר נוצרה ככה בדונם הזה? זה היה חצר עם לכל הילדים היו חצרות כאלה, זה היה יופי, היו המון עצי פרי, היה עץ תותים שהיינו מטפסים עליו ובנינו עליו בית. זה היה בילדות המוקדמת, לא כשבאתי לאחרי הקיבוץ. היינו חברים של הילדים, היו משחקים נהדרים, היינו משחקים בוואדי, היינו חופרים. בשכונת המיליונרים זה היה שביל בתוך החצרות, הרי עבר שביל, היה לו חול ים עמוק. היינו משחקים, קלאס, מחניים, חמש אבנים, דברים שכבר אין היום.
אין היום. עבדנו גם בגינה שלנו, כתפנו פירות, יסבנו בחצר, אני לא טיפלתי ברפת בילדות, רק אמא, אבל כן. זה נשמע שהיה מה לאכול בבית, כי גידלתם את האוכל. נכון. גם הכנו דגים. אמא שלי הייתה אומנית בהכנת גבינה, היא מכרה חלב וגבינה לשכנות. זה היה פרנסה? איזה גבינה היא הייתה עושה? כל החיים שלי ניסיתי לעשות גבינה כזאת, לא הצלחתי. גם לא הצלחתי לקנות כזאת גבינה. איזה יופי. ניחוח ילדות. מלחמת העצמאות התביעה חותם ברחוב הזה. אנחנו היינו קצת מקופחים. בהרצליה לא היו הפצצות, אנחנו היינו צעירים מדי מכדי להתגייס, חשבנו שמלחמת העצמאות קיפחה אותנו, הקיפה אותנו, שאנחנו לא נשתתף בה. מה שכן דלגה עשינו... דלגה לכן כביכול. כן, דלגה, כן. מה שכן עשינו כילדים, בתנועת הנוער, בנוער העובד, הביאו לנו רשתות גדולות של דייגים והמון סרטי יוטה. הם גזרו מסקים חומים וירוקים, ואנחנו הכנו, איך קוראים, הסוואה? רשתות הסוואה. רשתות הסוואה למטוסים, היה שדה תעופה קטן על הרצליה. ואנחנו הכנו את רשתות הסוואה למטוסים, באמת לא הפציצו את השדה הזה. הוא אכן לא הופצץ, ויש צילומים ממלחמת העצמאות שבהם רואים את המטוסים, את מטוסי המסרשמיט, מכוסים ברשתות הסוואה. אנחנו עשינו. בבקשה, בבקשה. אבל מלחמת העצמאות לא פסחה עלינו, כמובן. במובן אחר. במובן אחר. אחי היה בירושלים, ירושלים, בעיר העתיקה. הוא כבר גמר את הסמינר, הוא היה מורה. אחי יוסף. יוסף משקובסקי קוראים לו. כן. הוא היה לוחם בהגנה בעיר העתיקה, ולא ידענו מה קורה לו. אחותי הייתה בפלמ"ח, אחותי הבכירה. ושמה? תמר משקובסקי. עכשיו תמר נאור התחתנה, טוב, התחתנה עם נאור אחר, לא קרוב משפחה, אבל מאוד דומה למותקי. היא הייתה מלוות שיירות, והיא לא סיפרה לנו עד כמה היא הסתכנה, עד כמה היא הייתה. היא הייתה בשיירת נבי דניאל, שהיא הביאה לנו דרישת שלום מיוסף, אחרי שהשיירות כבר הגיעו לירושלים. אבל העיר העתיקה נפלה, ואנחנו לא ידענו מה קרה ליוסף. אנחנו חיפשנו אותו בכל הרשימות, הוא לא היה. עד שיום אחד אחותי, תמר, באה עם חברה שלה קראו לה שושקה. מתברר שבשיירת נבי דניאל, תמר ושושקה היו חברות. תמר הייתה בסוף השיירה ושושקה בהתחלה, ושושקה נשבטה, השיירה נפלה, ושושקה נתקעה בכפר עציון, ונקחה בשבי יחד עם שבויי גוש עציון. והיא באה וסיפרה שהיא ראתה את יוסף במחנה השבויים. מסתבר שהוא היה פצוע, והפצועים לא היו ברשימות. והיא ראתה אותו עוד פצוע, אבל חי, והביאה את הדרישת שלום הזאת. וואו, אז... אחרי כמה ימים, אחרי איזה שבוע או מה, הגיע גם מכתב מיוסף. דרך הצלב האדום, מכתב באנגלית, טוב, לתוך המכתב הייתה מצורפת פתקה, גם כן באנגלית, והיה כתוב, אני חשבתי שזה לא אחי, כי הייתי אז בכיתה ה', לא ידעתי כל כך אנגלית. אמרתי, ההורים שלי, כמה שאני יודעת אנגלית, זה לא מיועד לנו, זה מיועד לאשתי, אשתי היקרה שרה, אין לנו שרה כאן, זה לא, אז לקחתי את המכתב למורה יוסף, המורה שלי, ואמרתי לו, זה הכתב יד של אחי, אבל הוא לא כתב לנו. התוכן לא מסתדר? לא מסתדר.
אז אחי, יוסף, המורה שלי, קרא ודמעות עמדו לו בעיניים. והוא קרא ככה. אני אגיד לך את זה בעברית, זה היה כתוב באנגלית. לאשתי היקרה שרה, מה שלום ביתנו הקטנה מולדת? האם היא עומדת על הרגליים? אני בוכה. האם צמחו השיניים? מסרו לה דרישת שלום מבעליך אוהב אברהם. זה שלא הבנתי. והמורה יוסף אמר, היא בטח אמרו להם שהמדינה נחרבה. בשבי והוא מנסה להבין את זה. בעזרת המורה יוסף ניסחנו תשובה לבעלי היקר אברהם. ביתנו הקטנה מתפתחת מעל ומעבר המצופה. היא, ברגליה הקטנות היא בועטת בכל מי שמנסה להתנכל לה. בשיניה הקטנות היא נושכת כל מי שמגיש את היד לפה. והיא גדלה ונראית יפה מאוד. משהו כזה כתבנו לו. וואו. וזה עבר את הצנזורה, הוא קיבל את זה. וכך הוא למד שיש מדינת ישראל? לא רק הוא למד, כל החברים שלו בשבי למדו שמדינת ישראל קיימת. אני יודעת עוד דבר אחד. בתוך הכנסתי את הספר, קניתי ספר חדש שיצא אז, וזה היה ספרו של אלתרמן, התורה השביעי. הכנסתי את זה לתוך הספר ושלחתי לו. כשהוא חזר מהשבי, הוא הביא את הספר מרות, וכתוב יוסף משקופסקי, אוהג 5, תור 7. והספר הזה איכשהו עבד לי, וגם המכתב עבד, ואנחנו העברנו אותו בין החברים. וואו, אבל הסיפור נשאר, הסיפור ישנו. כן, כן. אז זה היה לנו מלחמת השחרור. אני עוד זוכרת את היום שאחי חזר מהשבי, ואימא שלי אמרה, אני לא אבכה, אני לא אבכה. והיא בכתה. כולנו בכים. איזה מין קבלת פנים זאת הייתה? צנועה. עוגות לקח, שאנחנו אפילו בתנור אחד אחרי השני השכנים שבאו. איזה עושר. אבל הבתים ליד, המלחמה גם כן לא פסחה. כן. אנחנו גרנו לאורך הוואדי. אורך הוואדי היו משקים, בתים. ובכל בית מת מישהו. אני זוכרת את יוסף דוכנה, נחום, לא זוכרת את שם המשפחה שלו. אחריו היינו אנחנו, שיוסף היה נהדר, לא ידענו איפה הוא בתקופה ההיא. ואחרינו יחיאל ריבין שנהרג. כל בית. אני אברר איך קראו לנחום, אני שכחתי כרגע את זה משפט. אני רוצה לעשות סוויץ' חזק מדמה לשחוק, ואני רוצה לשאול אותך, מה בעצם מתואר בשיר מקהלה עליזה? מה הוא מספר? אני מתאמן, אני יודע. הוא מספר את ציפורים. כשחזרנו מהקיבוץ, אבל השיר הזה נכתב קצת אחר כך, אבל לא חשוב. כשחזרנו מהקיבוץ, גרנו קצת בתל אביב, אחר כך חזרנו להרצליה, לבית שאבא, בעזרתו של אבא, בנינו בחצר הישנה במקום הצריף. ואני לא הייתה לי עבודה, ואיכשהו היה לי המון זמן, עוד לא היו ילדים, הייתי יוצא, הייתי כותבת לי שירים. התחלתי אפילו לא ידעתי שהתחלתי. הייתי כותבת שירים וניסיתי להעביר אותם. אבל בין השאר הייתי יושבת לי מתחת לתמר, היה שם עץ תמר נהדר, על דשא שהיה במקום גינת ירקות ובמקום הרפת והלול, כבר היה דשא. ישבתי. וראיתי שיש בחצר שלנו איזה 20 או 30 סוגים של ציפורים, כי מסביב התחילו לבנות, ובחצר שלנו עוד היו המון עצים, היו כינונים, היו המוני המוני ציפורים. לאט לאט יצאתי עם מגדיר, עם משקפת, והתחלתי לנסות להבין מה, לראות איזה ציפורים אלה, והייתי
צפרית חובבת, עדיין אני צפרית חובבת, אני מאוד אוהבת לראות ציפורים וכך נולד השיר. כך נולד, שם מתחת לעץ נולד השיר. תגידי, אני לא יודעת אם אז כתבתי אותו, אבל אז הוא נולד. וכשאת כותבת את השיר הזה, או בכלל כמאפיין, את כותבת במכה אחת, זה פתאום בא, יש איזו הערה, וזה פתאום בא, או שאת כותבת בשלבים? גם וגם. בהערה אחת אני כותבת את הנוסחה הראשונה. אחר כך אני מתחילה למחוק. אני מוחקת יותר ממה שאני כותבת. ופלא שבסוף יוצא משהו, כי אני יודעת שמספרים את זה על עגנון, ששאל אותו פעם סופר, אתה כותב רק בשעה שיש לך מוזה? הוא אומר, לא, אני כותב כל הזמן, אבל כשיש לי מוזה אני מוחק. אז זה מה שאצלי. יש, בעצם השיר הזה יצא בשנת 1967. כן, משהו כזה. והאם תוכלי לספר לנו על העבודה עם המלחינה, נורית הירש, ועם הזמרת המבצעת, חווה אלברשטיין? זה היה בעצם שיתוף הפעולה הראשון שלך מבין כמה וכמה עם שתיהן. נכון, איך, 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 איך השיר הולך אל נורית הירש וחווה אלברשטיין? נורית הזמינה אותי ואמרה לי, היה לה שיר אחד עוד קודם, איך קראו לו, עם אורי אסף. אתה זוכר? אני כבר מתחילה לשכוח. והיא אמרה לי שאם יהיה לי מילים, היא השמיעה לי כמה מנגינות, ואני כתבתי את השיר הזה והבאתי אותו אליה. לא הכרתי הרבה מלחינים, רק את נחצ'ה, ועכשיו את נורית. נכון, מימה. כן. ויום אחד היא הזמינה אותי והשמיעה לי את השיר, ואני נורא התרגשתי. אמרתי, נורית, לא נעים לי להגיד, אבל זה יותר מדי טוב. את חושבת שילדים ישירו שיר כזה? זה, הם שרים שירים נורא פשוטים וזה. אז נורית אמרה לי דבר שאני זוכרת אותו כל החיים. אמרה לי, לאה, את לא נותנת לילדים קרדיט. את לא נותנת להם מספיק קרדיט. אני מאוד מסכים. והיא צועקת, כל כך צדקה. הוא נכון לכל כך הרבה דברים נוספים. כן, כן, כן. ההצלחה של השיר הזה קצת הפתיעה אותי. זה הייתה הצלחה, לא, זה לא היה הצלחה הראשונה, הצלחה הראשונה היה זרים שימסתי, אבל לא הייתי רגילה ששירים ככה יתפסו כל כך מהר, וזה תפס מהר. ואיך היה המגע או העבודה שלך, הייתה לך איזושהי עבודה גם עם חווה אלברשטיין, זאת אומרת זה הוביל להיכרות? כן, כן, ודאי. ההיכרות עם חווה אלברשטיין הייתה דרך נחצ'ה. נחום אימן, זה היה התחלה, להתחיל מנחצ'ה. נחצ'ה היה חבר של מודקה מרחובות. הם גדלו קצת יחד איזה שנה, כמה שנים נחצ'ה היה ברחובות והם הכירו. והוא היה בא לבקר אותנו שגרנו בתל אביב, עזבנו את הקיבוץ, אז הגרנו איזה כמה שנים בתל אביב, לפני שחזרנו להרצליה. והוא היה בא לבקר אותנו הרבה, ויום אחד הוא בא ואמר לי שהכיתה שלו בבית אלפא צריכה לסוף השנה, הוא נורא רוצה להלחין מהשיר, כי לא נותנים לו מספיק שעות הלחנה. ואם הוא היה מלחין שיר לכיתה, היו מעריכים יותר את העבודה שלו, נותנים לו שעות להלחין, לשבת ולהלחין. אז חיפשתי בזה שלי, במגירות שלי, לא היו לי הרבה שירי מגירות, היה לי שיר מי אכל את הירח. ונתתי לו, והוא נסע לו לבית אלפא, ואחרי כמה זמן הגיע אליי מכתב לא טוב. השיר הזה, הוא לא כתבתי מנגינה, אבל היא לא כל כך מתאימה למסיבת סיום של כיתה ו' שאני רוצה. תכתבי לי עוד שיר. הייתה לי כבר תינוקת, קראו לה נטע. כתבתי לנטע, ולי יסוד נחמד, כתבתי לו שיר חדש, שעוד לא סיפרנו לאף אחד, אנחנו זרענו מתחת לפלסטיק. זרעים שמסיק, שלחתי לו את זה, ואחרי כמה זמן, אז לא היה כל כך טלפונים, המכתבים הגיעו אחרי זמן, והוא כתב לי,
הכנתי, יצא יופי, עכשיו יש לי רעיון. תכתבי עוד 10 או 12 שירים, והכיתה, הכיתה ו' תשאיר מחזה עם שירים. כי המילה מחזה מאוד לא הייתה אז. זה היה מזמן. ואני צחקתי צחוק גדול, אבל לאט לאט שלחתי לו את כל שיר שכתבתי, אדון חרדון המפוזר, ארץ הילדים, כל מיני. ובסוף חשבתי על רעיון נהדר, מפני שהכרתי את המצב של הגיל הזה, יש מלחמה תמיד בין הבנים והבנות. אז כתבתי שם, הבנות עשו גינת מסטיק, היה לי שיר, אנחנו זרמנו מתחת לפלסטיק, תהיה גינה, הבנים ירצו לכבוש, ילחמו, בסוף הם יראו חרדון ויפרצו בצחוק, כי היה לי שלפי השירים כתבתי מחזמר כזה, דברי קישור כאלה, והציגו את זה בבית אלפא, והייתה איזו הצלחה מסחררת, אי אפשר לתאר את ההצלחה. קודם, כל הקיבוץ השתתף באירוע. מי שיכול בנה את הבמה, עשה הכל. כל אחד... מאירה הכהן, מאירה הכהן, וזה חשוב להזכיר אותה, המורה מאירה הכהן, אשתו של טייס שנהרג. של אברהם הכהן. של אברהם הכהן. היא הייתה במאית, הילדים שלה שיחקו. היא הייתה במאית מצוינת. אני באתי לראות כמה חזרות. וכשבאנו להצגה, באנו לראות את ההצגה, ומסתבר שהייתה לזה באמת הצלחה עצומה. ואחר כך עשו עוד הצגה, ואחר כך במשקים אחרים הציגו את ההצגה הזאת. ונחצ'ה היה איש עם מרץ, והוא הגיע לכל ישראל, ועניין את מחלקת המוזיקה, משהו שם, וילדי בית אלפא, נסעו לירושלים וקליטו את השירים, התחילו להשמיע אותם ברדיו, והתחיל ביקוש, ביקשו ממני לכתוב שירים לכל מיני דברים, לתוכניות טלוויזיה, טלוויזיה עוד לא הייתה, לתוכניות רדיו קודם. הקשיבו, הקשיבו, קראו עכשיו לרדיו, זה שלי. והתחלתי לכתוב שירים. זאת אומרת, זאת ואז, הייתה... ואז... הזינוק, זה היה הזינוק. זה היה הזינוק. ואז נחצ'ה הכיר לי בחורה עם משקפיים, עוד כבוא תראה אם אני אומרת לא נכון, בטח זה. ואמר, תראה, אף אחד לא מכיר אותה היום, ופעם היא תהיה הזמרת הכי טובה בארץ. ויאללה, נתנו את מקהלה עליזה. וזו חווה אלברשטיין. והיה לנו, כתבנו הרבה דברים ביחד. בזה, בטלוויזיה, ש... היה לי תוכנית טלוויזיה קודמת, חג לי, שכתבתי לחגים, וניסו לעשות בתוכנית טלוויזיה חדשה, שתהיה לפי חודשי ישראל ולפי החגים, ואני אמרתי, תביאו את חווה אלברשטיין. וחווה הסכימה, כי זה, היינו כבר חברות. ועשינו את קרוסלה! וחווה הייתה, וחווה הביאה את הבמאי, ושבאה חווה, אז באו כל מיני שחקנים. שלמה וישינסקי, ואברהם הגמור, וחנן גולדברט, יופי, היה יופי שלו. ושרה גיינור הייתה המפיקה והבמאית. שמעתי, כיוון שהלך לעולמו לפני כמה ימים, חיים טופול, זיכרונו לברכה, שמעתי גרסה שהוא שר, של מקהלה עליזה, באנגלית. כן, לא תרגום. איך, מאיפה זה בא? טופול קצת הכרנו. מודקה הכיר אותו יותר כי הוא עבד איתו במחנה נחל, עשה כתבות, אז הוא הכיר אותו יותר. אני פחות, זה היה הפתעה בשבילי זה שהוא שר את זה, הוא לא ידעתי. אבל ביקרנו אותו בלונדון והיינו בהצגה שלו והייתה לנו היכרות. והייתה לי אהבה גדולה אליו. כן, אני מאוד שמחתי שהוא שר את זה. כן, אני בדיוק שמעתי את זה ממש בימים האחרונים. אני רוצה... שהיה לי יום הולדת 70, חגגו בהרצליה, ומודקה נדנד לטופול שישלח לנו את השיר מוקלט, והוא שלח לנו את זה. מאיפה הוא שלח לנו את זה, מודקה? מודקה יבוא ויגיד לכם, אני לא זוכר. אמרתי לך, הוא זוכר את הדברים החשובים, אני... יש לי אלייך שאלה
לסיכום. לסיכום. מה את לאה נאור, כותבת השיר מקהלה עליזה, מאחלת לברוש, גיבור או כוכב, השיר הברוש הכי מפורסם במדינת ישראל? מה את מאחלת לו? הוא מסכן עכשיו הברוש הזה. הוא דחוק בין כל כך הרבה, בין כביש ובתים ו... וחוטי הטלפון חותכים אותו ו... שיחזיק מעמד. שיחזיק מעמד. אני לא יודעת אם הציפורים שבאות לשיר כבר שומעים מרוב רעש של הרחוב, זה רחוב ראשי, וכל הזמן נוסעות במכוניות. שיחזיק מעמד, זה הכל. אני רוצה להודות לך, לאה נאור, שפגשת אותנו וסיפרת לנו על ה... על, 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 על מאחורי הקלעים של השיר, של השיר מקהלה עליזה, שירך משנת 1967. תמיד רציתי לקיים את הרעיון הזה, וממש התגשם לי חלום, עזרת לי להגשים חלום. השמחה. אני רוצה להודות לליאל זטלאוי שצילמה ותערוך, ולאחל לך ולמותקי אהובך אביב שמח ופורח ברוח השיר מקהלה עליזה. תודה רבה, תודה רבה. כמו לסמטת המיליונרים, שאנחנו נהיינו חברים בקיבוץ. בנחל עוז. בנחל עוז, זה היה זמין אותי 1955, זה קיץ באיזשהו שלב. פעם ראשונה לבית שלהם, והיא הזהירה אותי מראש שזה... שכונה דלה, אבל מה? יש שם מעבר שקוראים לו סמטת המיליונרים. טוב, אני באתי, ירדנו מהאוטובוס, הלכנו קצת שמאלה, כאילו לכיוון רעננה, אחרי איזה 150 מטר הייתה פנייה ימינה, וזה סמטת המיליונרים שהובילה עד הוואדי. ומשני הצדדים היו בתים קטנים, צריפים, מה אני אגיד לך, מה אני אגיד לכם, לא הדברים הכי מפוארים שראינו, וכמובן המיליונרית הייתה, איך נגדיר את זה? בהומור, נגיד את זה ככה. היה ביקור, לא חשוב הפרטים שלו, ואנחנו חזרנו לקיבוץ, והנה אחרי איזה שבועיים, הופתענו לשמוע שההורים שלי עשו מעשה מחפיר. הם לקחו את עצמם, הם ידעו שאנחנו חברים, והחליטו על דעת עצמם ובלי לספר לנו, לנסוע להרצליה ולבקר אצל ההורים של הכלה. אני מוכרחה להגיד לכם למה. כי אנחנו, הם חשבו שלא יאה ולא נאה לבחור ובחורה צעירים לגור ביחד לפני החתונה, והם באו לדסקס את זה עם ההורים של הבחורה הנוראה הזאת. אני בטוח שאתם כששמעתם את זה תפסתם את הראש. לא, מה, איך שמענו את זה? הגיע מכתב משותף. אבל רגע, אבל זה לא הסיפור. וזה לא הסיפור. הסיפור הוא שההורים שלי נוסעים להרצליה, כמו בימים ההם, אין טלפונים, אין כלום, והם מחליטים, הם ישאלו איפה גרה משפחת מישקובסקי. הרי כולם מכירים. כולם מכירים את כולם, כן? הם ירדו מהאוטובוס, תפסו איזה מישהו, אמרו לו, אנחנו באנו למשפחת מישקובסקי, איפה הבית שלהם? אמרו, תלכו כאן ברחוב שוקולוב, קצת מזרחה, אחרי איזה 150 מטר יש שם איזה בנק קופת מלווה, שם נכנסים לסמטה, זה סמטת המיליונרים. אז, וואו, זה נשמע מעניין. וכשהם נכנסו לסמטה והם ראו את הסמטה, אבא שלי אמר לאמא שלי, אני חושב בהומור, אני חושב. תמיד ידעתי שמותקי יתפוס איזו אישה עשירה. אז זה הפך, זה נכנס לפנתיאון המשפחתי. לגמרי. כן, בטח. וואי, אתם בטח תפסתם את הראש. הגענו, הגיע מכתב. משותף מההורים שלנו ומההורים שיש. לא ידענו כלום. לא ידענו, לא הבנו. הובילו אתכם בכחש, בכחש. בכחש. ובאתי לשאול את אמא שלי, איך עשיתם את זה? אומרת, מה יש? הם באו ואמרו, איך זה ייתכן שהם גרים בלי חופה ונישואים? אז אמרנו, בפשוט גם אנחנו ככה גרנו בלי חופה ונישואים. מותקה, עוד משהו שאתה רוצה להוסיף, לגבי הדברים שקשורים במקהלה עליזה, ככה מנקודת המבט המותקית? תראה,
תראה, אני לא יכול לצפור בין, רק אני זוכר שהשיר נכתב, והלכנו לבקר שנינו אצל נורית הירש. איזה ילדה בישנית ואיזה יפייה. קצת אחרי צבא. כל כך יפה, יאללה. בבית שקרה לה גם באותו יום תקלה גדולה, לא היה חשמל. בתל אביב, ברחוב סוקולוב. אתה זוכר שהקולנוע פאר בסוף הרחוב? בטח, ליד הירקון. כן, היא גרה, בוא נאמר, 100 מטר קודם. ליד הנמל הירקון שלנו. כן, כן. ואנחנו באנו אליה, אני חושב שכבר את השיר היא ראתה קודם, נכון? לא, באנו לשמוע אותו, היא שמיעה אותה על הפסנתר. על הפסנתר, אבל זה היה גם כל כך התרגשה, והיא כל כך הייתה נבוכה וגם לא היה חשמל. אז היה שם משהו דולק, ואת צריכה לספר מה... השיר הקודם שהיא כתבה ששכחתי, זה כמה יפה פוריה חלילך שכתב אורי אסף. כן, זה נגיד השיר השני, אני חושב. זה היה השיר השני. ואם אני זוכר נכון, את איבדת איזה תהייה באיזה מידה השיר יתאים לילדים, כי הוא כל כך מסובך וכל כך יפה. נו, אז מה אמרת? מה היא אמרה? סיפרתי את זה. היא אמרה, את לא נותנת לילדים מספיק קרדיט. וזה היה כמו אש בשדה קוצים, דרך חווה, וכבר אני שמעתי מכם מרחוק שסיפרתם על שרה לדורון, שהכניס את זה, אני מוכרח להגיד לכם שאני הייתי קצת במבוכה. אני הייתי את מפקד גלי צה"ל, ואנחנו, איך אומרים? קנינו אותה במשיכה מכל ישראל, את שרה. והיא קיבלה כל מיני תפקידים, ויום אחד היא באה אליי ואמרה, אני רוצה לעשות תוכנית לילדים בגלי צה"ל. עכשיו, איך זה נולד בכלל? זה היה קצת אחרי מלחמת יום כיפורים, והמצב בארץ היה לא טוב, והאווירה הייתה לא טובה, והיה ישיבה של מועצת השידור, משהו כזה, של רשות השידור, שגם גלי צה"ל היו משתתפים בה, ועלתה לדבר אורה הרצוג. והיא דיברה עליו. אמו של הנשיא הנוכחי, יצחק בוז'י הרצוג. כן. והיא דיברה על המצב שהוא דכדוך וכדומה, ואמרה, מוכרחים להתחיל מהילדים. תתחיל להכניס להם את השמחה מחדש לילדים. ואני פונה לגלי צה"ל, שהם ירימו את הכפפה, כי בכל ישראל יש תוכניות לילדים. בטח, היו, נכון. שגלי צה"ל זה... הייתה הפינה להם ולילד. כל מיני דברים כאלה. אני מדבר על שנת 74. ואני חזרתי לתחנה ושאלתי את עצמי, שאלתי גם כמה מהחבר'ה, מה עושים? והנה, בול, פומפ נפלה עליי שרה לדורון, שהגיעה חדשה. היה לו כבר כמה תוכניות, והוא אמר, יש לי רעיון. בוא נעשה לתוכנית לילדים, שבת בבוקר, שירים, כיתה קישור, אולי פניות של ילדים, מה הם רוצים. זה דור העתיד אחרי כל הילדים, גם של העם וגם של צה"ל. אמרתי לו, רעיון טוב, היא אמרה, גם יש לי שם, מקהלה עליזה. אמרתי לה, רגע, מה מקהלה עליזה? ואני רוצה גם את השיר. אמרתי, זה לא כל כך בסדר. הרגיש לך לא נוח. אני מפקד גלי צה"ל, זה כמו העדפת קרובים. היא אמרה, אל תבלבל את המוח. השיר הזה גדול ממך וממני, ואני משתמשת בו. וכל שבת בבוקר יכולת לשמוע אז מהחלונות את ה... אני זוכרת שהיא באה אלינו וביקשה ממני רשות. כן. אני גדלתי על התוכנית הזו, על ההשמעה של השיר בתוכנית. רק כך עשינו לה פרוטקציה של דונלדה כמוה, בהרצליה. הייתה לה בת, אולן מליסיוון, אם אני זוכר נכון, והיא הייתה, רצה להירשם לגן הכי טוב בהרצליה, גן עוד לפני גן חובה. ואי אפשר היה, כי רשמו את הילדים לגן הזה שהם נולדו. אבל לנו היה קשרים עם הגננת, כי אחד הילדים שלנו היה שם כבר, היה בוגר הגן. אז דיברנו איתה, וזה סודר. גן טובה, תזכיר את טובה, זה נורא חשוב. יש לי המון שירים וסיפורים על גן טובה. היא הייתה גננת שאין כמוה. מה שמשפחתה היה? טובה? מה אתה חושב? שמות משפחה אתה צריך לשאול. אני אבל זוכר על טובה דבר אחד, שהקורונה קלקלה אותו. אני מרבה שנים יושב בוועדת השמות של עיריית הרצליה, בוועדת למעשה, גם השמות, אבל גם ההנצחה, משהו כזה. ונותנים, סליחה, יקיר העיר. תואר יקיר העיר. כן, ונתנו בשנת 2020
בתחילת השנה, ממש ינואר, משהו כזה, לקראת יום העצמאות עמדו לתת עוד את זה. ופתאום התברר לנו שטובה היא בת מאה. שאלתי את עצמי, איך זה יכול להיות שעד גיל מאה, כשהיא גידלה וחינכה אולי אלפי ילדים. היא עוד לא קיבלה. היא עוד לא קיבלה. אבל כבר, השמות כבר נקבעו. ואז הייתה ישיבת סיכום של ועדת השמות, ואני באתי עם הרעיון לפתוח אותה ולתת לטובה, טובה חפץ. טובצקי? חפץ. חפץ, טובה חפץ. טובה חפץ, לתת את ה... לתת את... היא הייתה ממשפחת ליפון. כן. לתת לה תואר יקירת הרצליה, והאמת היא שכולם אמרו, זה בסדר גמור וכדומה, אבל היה שם קפץ אחד. הוא אמר, אם אתם פותחים את הרשימה, אז יש לי עוד מועמד, הוא נתן איזה שם של רב. ואז ראש העיר, משה פדלון, בחוכמתו, אמר, סליחה, יש כאן בעיה, אנחנו קבענו 17 מועמדים כמניין טוב, וטוב היה 17, ואי אפשר להכניס 18. אז היה ויכוח, וזה בסוף הוא חזר לעשות הצבעה. וטוב החפץ ניצחה את הרב ב10 מול 4 קולות. אבל מה, אם אני זוכר נכון, טקס באותה שנה לא היה בגלל הקורונה. היא קיבלה אמנם את התואר, אבל טקס לא היה, ואחר כך היא נפטרה. בגיל? בגיל 101, משהו כזה. אני זוכרת מה שהיא אמרה לנו באספת הגן הראשונה. היא אמרה, אם הילדים שלכם עושים לכם בעיות, אל תבואו אליי, אני לצד הילדים. אני עובדת אצלם. הסיפור עם הסוס, זה מופיע את זה. לא, זה סיפור ארוך מדי. אני יכולה לספר לכם, אבל זה ארוך מדי. זה שהבן שלנו היה... לא, הבן שלנו יום אחד הגיע, זה היה יום גשם קצת רטוב מהגן של טובה, ואמר, גם אתה רטוב, היום הלכנו לטיול לסוס. אומר, איזה סוס? אומר לי, הסוס שהזמין אותנו. אמרנו, לא הבנו, הוא היה קטן, לא ידע להסביר, למחרת אמרתי, הלכתי לטובה, שהבאתי אותו לגן, אמרתי, טובה, מה הסיפור הזה, הסוס שהזמין אתכם? אז היא אמרה, מה, תשמעי, בא מישהו לגן, אני כבר לא זוכרת את השם, יש לי את זה, זה סיפור שכתבתי אותו, והוא ישנו. ואמר לי, היום הולכים אל הסוס. שכחתי להגיד שטובה הייתה גננת של טיולים. כל יום יפה היא הייתה יוצאת לטיול, עכשיו בהרצליה אי אפשר. אז הילד אמר, היום הולכים אל הסוס, אז טובה אמרה, איזה סוס? אז הוא אמר, הסוס הזמין אותנו. אז טובה אמרה, בוא תגיד לי, איך הסוס הזמין אותך? אז הוא אמר, הנה, בשדה הזה יש סוס. ואני באתי אליו ואמרתי, סוס, אתה רוצה שאנחנו נבוא לבקר אותך? אז הסוס עשה ככה. אז איך הוא יבקר את הסוס? זה אחד הסיפורים היה טוב. לא הייתה ברירה, אמרת, הייתה לי ברירה, הוא יזמין. גדול. אני רוצה בשלב הזה להודות ללאה ומרדכי נאור על הפרק השני של הראיון הזה. תודה רבה לכם, אביב שמח, חג אביב שמח, ושנרבה להתראות, נרבה להיפגש. תודה רבה. תודה לכם.